אחרי שספקתי לעזור לאלפי אנשים בשנים האחרונות, אני לגמרי רואה שיש שני סוגים של אנשים בעולם שלנו. הסוג הראשון, הסוג שכולל את רוב האוכלוסייה, זה הסוג שממש מונע ופועל מתוך מה שהוא מרגיש על בסיס רגעי וזמני. זאת אומרת שכל מה שהוא יכול לעשות היום, ב-10 בבוקר, 2 בצהריים, 7 בערב, נובע מתוך מה שהוא מרגיש באותו הרגע. זה בן אדם שהוא מאוד מסוכן לעצמו, ליעדים שלו, למשפחה שלו, ולכל מי שסובב אותו, אבל בעיקר לעצמו, כי הוא תלוי בדברים שהם זזים בלי תלות בעצמו, הרגשות שלו והמחשבות שלו. ולכן זה בן אדם שלעולם לא יוכל להתמיד לאורך זמן. עכשיו, בן אדם השני, וזה מה שאתה רוצה לכוון להיות כמוהו, נדבר על זה בספר שלי, 5 מלכי המוטיבציה, אז אולי זה יהיה לך מוכר, זה בן אדם שהוא מונע ופועל מתוך משהו שהוא גדול מעל הרגשות והמחשבות שלו. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו נראים עליו בספר 5 מלכי המוטיבציה, זה שיש קול בראש שלנו שמדבר ומכוון אותנו איך להתנהג כדי להגן על עצמנו מלהיפגע, מלהתאכזב, מלהיכשל. אנחנו קוראים לקול הזה בספר הכבשה. עכשיו, אם עדיין לא קראת את הספר 5 מלכי המוטיבציה, אתה אולי מאוד רוצה לשקול לקרוא את זה עכשיו, כי זה יעזור לך לגלות מהם הרגלים שאנשים מצליחים עושים בבוקר, בעיקר 5 הרגלים, כי בבוקר אתה תמודע מאוד פתוח למסרים ומאוד רגיש למסרים, מה שאתה מכניס ב-20 דקות הראשונות של הבוקר ממש קובע את שער היום, זה גם יראה לך איך לפתח משמעת עצמית שלא תלויה במצב הרוח שלך, ואיך באמת לדעת לאן אתה הולך בחיים האלו, אז יהיה לך קישור מתחת לוידאו הזה, אבל רוב הצופים שצופים בוידאו הזה עכשיו, והצופים ביוטיוב שלי, כבר קראו את הספר הזה, ויודעים שהבן אדם הזה, הסוג הזה, זה הסוג שהולך להצליח בחיים האלו, וזה מי שאתה רוצה לכוון להיות, בן אדם שהוא מונע ממשהו שהוא גדול מעל הרגשות שלו והמחשבות שלו, כדי שתוכל להתמיד לאורך זמן, במיוחד בתקופה של חוסר ודאות, ותקופה של קשיים, ותקופה של תסכול ופחדים, ודברים שמשתקים את רוב האנשים. אם אתה לא בן אדם חזק כזה, אם אתה לא בן אדם שמסוגל להרגיש פחד, טרור עלי אדמות, ועדיין לצאת לאימון, או ללמוד 3 שעות ברצף בלי הסחות דעת, או לעבוד על התפקיד שלך, בעבודה שלך, או בתור העסק שלך, במשך 10 שעות, אז אתה תהיה חייב, וזה מה שהחיים ידרשו, שאתה תהיה בן אדם חזק יותר. עכשיו, אני אתן לך שאלה שהיא שאלת קסם. חלק מכם שקראתם את הספר החדש שלי, אתה צודק, תכירו את השאלה הזו מהספר, אז זה שאלת קסם. שאלת קסם זו שאלה ששואלים לפחות 3 פעמים, ואפילו אפשר לשאול אותה 10 פעמים עד שעולה לך תשובה, והשאלה היא פשוטה מאוד. כרגע, במידה ואתה לא פועל, או מחר או בשבוע הבא, במידה ואתה לא פועל בהתאם ליעדים שלך, כי אתה פועל מתור הרגש שלך כרגע, או מתוך עצבים, או תסכול, או כעס, או פחד, או ניסיון להרגיש בטוח, או ניסיון להרגיש ודאות, כי קרה משהו בחיים שלך, אתה רוצה לשאול את השאלה הבאה לפחות 3 פעמים. אם לא הייתי יכול להרגיש כרגע את הרגש שאני מחכה להרגיש אותו, אם לא הייתי יכול להרגיש כרגע X, יכול להיות ביטחון, שמחה, התלהבות, אכפתיות, התלהבות, אנרגיה, כיף, מבסוט, יכול להיות כל רגע שתבחר, אם לא הייתי יכול להרגיש את הרגש הזה כרגע, והיה חוק שהוציאו את הרגש הזה מהתחושות שלי, ואני לא יכול להרגיש אותו יותר לעולם, מה הייתי עושה עכשיו? זאת אומרת, הטענה שלי היא שבני אדם מחכים לרגש מסוים, כל רגע נתון, מחכים לרגש מסוים, שיצדיק להם את היכולת שלהם כרגע לפעול בהתאם ליעדים שלהם. לצאת לאימון, לעשות ספורט, לבשל משהו, לאכול נכון, להתאמן, לעשות 20 שיחות מחירה בעבודה שלהם, לעבוד על האתר האינטרנט שלהם, לעבוד על היוטיוב שלהם. זאת אומרת שברגע שאתה מחכה לרגש הזה, אתה סוג של קורבן וסוג של תלוי במשהו שהוא לא בשליטתך. כשאתה שואל את השאלה הזו 3 פעמים, אם לא הייתי יכול לקבל את הרגש הזה יותר, אם לא הייתי יכול להרגיש את מה שאני מחכה להרגיש, מה הייתי עושה עכשיו? אתה שואל את זה 3, 4, 5 פעמים, ואז אתה תקלוט משהו על עצמך. עכשיו, בתגובות למטה אני מציע לכולכם, לשתף ככה אחד עם השני, לתת השראה אחד לשני, מהי הדרך הכי טובה שלכם כרגע להישאר עם משמעת עצמית, עם התמדה, כמו שאנחנו מדברים בספר 5 מלכי המוטיבציה, יש שם כל מיני כלים שיכולים לעזור לך, אם עדיין לא קראת את זה, מי שקרא כבר זה מצוין, אז תרשמו למטה, מה הדרך הכי טובה שלכם כרגע להישאר עם התמדה, עם כוח להמשיך ביעדים שלכם, מה הטריק שלכם בתקופה המשוגעת בעולם הזה. יום בוס.